היי לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אנחנו בספיישל פורים מספר 2. ייי! הרבה ילדים ביקשו ממני כאן בתגובות רעיונות למשלוחי מנות מגניבים וקלים ומקוריים. אז היום אני הולכת להכין לכם DIY סופר קליל של משלוח מנות מקורי שכל אחד יכול להכין. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות בסרטון. נתחיל בקישוט הליצן שיהיה על משלוח המנות. הדפסתי דף צביעה ליצן והנחתי מעל נייר אפייה. נקבע את נייר האפייה בעזרת צמקאו ונעבור על הקווים. צמקאו מאוד דומה לשוקולד. ניתן להשיג אותו בסופר ואת הגרסה האיכותית שלו בחנויות המתמחות באפייה. צובעים את הליצן גם בעזרת צמקאו לבן שצבעתי בעזרת צבעי מאכל לשוקולד. ניתן לקנות בחנויות המתמחות צמקאו שכבר צבוע. נדפוק על השיש ונכניס למקרר ל-5 דקות. לקופסה נשתמש ב-6 טבלאות שוקולד, אפשר באיזה טעם שאוהבים. נחתוך את הקצוות רק ב-2 טבלאות, את השאר נדביק כמו שהן. אני מדביקה גם בעזרת צמקאו, הוא ממש יציב, נוח לעבודה ומתייבש במהירות. וזהו, מכאן זה ממש פשוט, מחברים את הכל לקופסה. שימו לב שגם מבפנים אני מחזקת עם צמקאו מומס. את הצמקאו ממיסים במיקרו ואז מעבירים לשקית זילוף. אם הוא מתייבש לכם בשקית, פשוט תשימו את השקית כמו שהיא במים חמים. אני משתמשת בצמקאו ורוד ויוצרת טפטופים עם שקית הזילוף. אפשר להוסיף סוכריות צבעוניות. ונדביק גם את הליצן שלנו. כמה שניות וזה מתייבש. נמלא את משלוח המנות במלא ממתקים שאוהבים. ותדאם! אני הייתי ממש שמחה לקבל משלוח מנות כזה. וואו, תראו איזה משלוח מנות מהמם ואפשר אפילו להרים אותו. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים ותרשמו לי בתגובות למי אתם הולכים להכין את המשלוח מנות הזה. תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא.